מכאן נעבור להרצאה האחרונה של משה אוסי, גם קשור לאסלאם ולערבים. כן, רואים את מילות השיר מאדמת ירושלים. בכל אופן, מי שלא מכיר אותי, אני מתעסק בעברית וערבית, יהדות ואסלאם, בתור הזהב בספרד, ניסוח, הגהה, ניקוד. בכל אופן, אם מותר לי למכור את עצמי, אני זקוק לעבודה, מי שיכול להמליץ עליי, אני אשמח מאוד. בכל אופן, תודה רבה לרב אוראל, ולא לשכוח בבקשה את המשפחה שלו, את הרב פרנק ואת הגברת הנכבדה. תודה רבה לכם על האירוח, ותודה על החיסכון בדלק. בכל אופן, אני עבדכם כבר מתעסק בערבית ואסלאם למעלה מ-20 שנה. הייתי קצין לערבית ב-8200, אני בטוח שכולם יודעים מהי היחידה הזאת. ואני כל הזמן, אני לימדתי ערבים. ואני לא השארתי עדה ערבית שלא שתיתי איתה כוס קפה, שלא ביקרתי אותם בבתים שלהם. ודיברתי עם מגוון של אנשים, ממנהלים וקאדים ומואזינים וכל מיני כאלה וכו'. ועכשיו בחודש האחרון כתבתי את המצגת הזאת, האסלאם לא סלאם לעולם. ואני אשתדל, איך אומרים, להוכיח את זה בשיחה שלי. הנה עניין של הקשר עם הנאצים, ממש מה שהרב אוראל אמר, כן, הרגו את היהודים בכל מקום שאתם מוצאים אותם, למען אללה ולמען עבדאללה. כן, זה אתם מכירים. והנה התמונה של הנשיא הרצוג עם הספר. אני בפרשת נוח התחלתי את המצגת, כאשר שאלתי את הקשר בין חמאס, ארגון חמאס לבין חמאס, מלאה הארץ חמאס. חמאס זה ראשי תיבות של חרקת אל-מוקאומה אל-אסלאמיה, תנועת ההתנגדות האסלאמית, ולמילה חמאס כמילה יש לה פירוש, והוא התלהבות של רוח לחימה וגבורה, ומכאן לרצח, כן, כן, זה קרוב מאוד. אז אם כן, אני עבדכם עובד הרבה על שתי אותיות שורש, אני בטוח שבתור בלשנים אתם יודעים מה זה, ושתי אותיות שורש הם חם, כן, חום, להיטות, לעשות מעשה מלחמה, גזל ועושק, וזה בעצם הארגון, כן, שרוצה להקים מדינה פלסטינית בשטחי ארץ ישראל, תחת המוטו אללה הוא תכליתה, הנביא דמות המופת שלה, הקוראן הוא החוקה שלה, מלחמת הקודש היא דרכה, והמוות למען אללה הוא הנעלה במשאלותיה, כמובן, תכף נדבר על השהיד. עוד מונח מפרשת נוח, וזה נמצא אצלם בקוראן, טופן אל-אקצא. טופן זה מבול, כן, כן, ברור, מבול עלינו, ואתם יודעים שבתרגום הארמי, המילה מבול היא טופנה, והשורש טוף, מקביל לשורש העברי צוף, ומתחלפות כמו קיץ וקייטנה, חצב וחטף, בעטיו של, בעצת, ומעין הצפה של מים, והמילה טופנה, זוהי המילה הבינלאומית לסערת הטייפון. אני חושב שזה אולי, כן, זה לקוח מפה. שימו לב, המילה היא פתח, לא פתח, כי קשה לבטא את החטא הסופי, המילה היא פתח, כן, ובראשי תיבות זה חרקת התחריר הפלסטיניה, ואם כן, תנועות השחרור, ופה לקחו את האותיות מן הסוף להתחלה, פי של פלסטין, תחריר, וחרקה קיבלו את המילה פתח. ומדוע? מכיוון שהמילה פתח בערבית פירושה ניצחון וכיבוש, והיא מזכירה לערבית הפתוחת, שאלה הכיבושים הנרחבים של החליפים מן המאה השביעית, וכמובן שורש פתח גם בעברית, כן, קשור לכיבוש, באשר הצד המובס פותח את שערי העיר בפני הכובש. ואני עבדכם מצאתי את זה גם בספר דברים, והיה עם שלום תענך ופתחה לך, והיה כל העם הנמצא בה יהיו לך למס ועבדוך. אז אם כן, פה העניין הזה של ופתחה לך, כמובן עניין של כניעה והשלמה,
ואז האויב משלים, כן, איתך, כי אתה פותח את השערים לעוד כניעה, ואז הם יהפכו למס עובד. ובקיצור, אם כן, שזה המוטו של השיחה שלי, שהמילה אסלאם לא שלום, כי אם השלמה וכניעה של הצד המובס, כשגורלו הוא או התאסלמות או מוות. כמובן ג'יהאד, שתכף נדבר על זה. חיזבאללה, אם כן, חיזב בערבית זה מפלגה או עדה, ואתם יודעים שזה לבנון ואיראן וכל הפעולות הגרילה נגד ישראל, ואנחנו מכירים את נסראללה, כן, נصر זה ניצחון, זה המילה נוצר חסד, אז אם כן בין היתר בעברית, ויש לנו מילים, שמות כמו עבד אל-נאצר, מנצור, בבסיס זה בצדי, לא בסמך, כמובן, והנה הלוגו שלהם, כן, אתם רואים את הנשק, כן, ואצל רוב התנועות, כן, הנשק הוא העסק העיקרי בלוגו שלהם, כך גם הג'יהאד ומוג'אהידין. אם כן, ג'יהאד היא בעלת משמעות קצת מעורפלת, לכן קצת משחקים איתה, ומשמעה היסודי להתאמץ כדי להביא לשיפור. המוג'תהד הוא השקדן והחרוץ, ועל פי תורת האסלאם הוא המלומד פוסק ההלכה. הכל יודעים שהג'יהאד הוא מלחמת קודש, או מלחמת מצווה, ואפשר לקיימה על ידי שכנוע, להתאסלם, או על ידי החרב. הג'יהאד בחרב מפורסמת האמרה, דין מוחמד בסייף, אם כן חרב, והג'יהאד הוא דרכנו, והמוות למען אללה הוא נשגב בשאיפותינו, ומלחמת הקודש, וכל לוחם שנהרג נקרא שהיד, כי הוא מעיד על עצמו שהוא עושה את זה למען אללה, כן, והאמונה בנביא, ומכאן השהדה, שזה העדות שמעיד המוסלם, וכמובן המילה היא מילה ארמית, שנמצאת במפגש בין יעקב ללבן, יגר סעדותה, גלעד, ואתם יודעים, כן, סעדי במרומים אצל איוב, זאת אומרת, אני מעיד עליי את השמיים. דרך אגב, רק מילה ככה, זה וורט יפה, שבעצם פה יעקב אומר ללבן, מכאן אנחנו נפרדים, לא רק פיזית, אלא גם רוחנית, אתה ביגר סעדותה ואני בגלעד. כן, גם השפות וגם התרבות. והכופרים שעדיין לא התאסלמו, קוראים להם דאר אל-חרב, כן, חרב בערבית זה מלחמה, וחרבה זה החרב, וכך גם לגבי המאבק בכובש זר, וכיבוש אדמות שאינן מוסלמיות, ועל כן הסמל של האחים המוסלמים הוא שתי חרבות על רקע ספר הקוראן, ושימו לב בבקשה, ארץ ישראל על פי האסלאם היא אדמת וואקף, וואקף זה עומד כהקדש, וואקף בערבית עמד, זה הקדש, ויש לגאול את האדמה הזאת בכל דרך, בכל זמן, ואסור לוותר עליה לעולם. הנה האדון הנייה, כן, שהוא נהנה מהרוח של קטר, פלסטין תשוחרר רק בג'יהאד, וסנואר, כן, בעברית זה עיד אל-אנואר, חג החנוכה, אז אני אומר בזכות עיד אל-אנואר, אינשאללה נסיים עם חמאס וסנואר. וסנואר פירושו כתר מקושט, והוא אומר שאדמת פלסטין לאדמת וואקף, ואין לאיש סמכות לוותר עליה ולו שעל ממנה. אם כן חאלד משעל, אם כן אומר פלסטין היא שלנו מהים ועד הנהר. אני שמעתי ראיון שעשו בחוץ לארץ עם אחת המפגינות באמריקה, שאלו אותה מה זה מהים ועד הנהר, בערבית זה חרוז מן אל-בחר אל אל-נהר, אז היא לא ידעה להגיד מה היא אומרת כמובן, ואם אנשים בקושי ידעו למצוא את הים ואת הנהר אצלנו. ופרשן אחד בלבנון לועג למשעל, משעל שועלה פירושה מדורה,
זה נמצא גם אצל יהודים השם הזה, משעל. הוא יושב במלון של 7 כוכבים ורוצה שלבנון כולה, שעל לבנון ייפלו מטוסים. אז אם כן, כמו שאמרנו, העניין הזה של אדמת פלסטין, אדמת קודש, ושייכת עד לתחיית המתים, ואסור להפקיר אותה, ולכן אין פתרון לבעיה המוסלמית, כן, וכל ההצעות וכל הוועידות, הרי הן בזבוז זמן והבל הבלים. כן, אללה הוא תכליתה, הנביא הוא דמות המופת שלה, הקוראן הוא החוקה, מלחמת הקודש היא דרכה, והמוות למען אללה הוא הנעלה במשאלותיך. אתם רואים את הדם על הידיים, לא צריך להכביר במילים. דרך אגב, הרב אליהו שומע אותי? מה שאמרת לגבי הררי אל וכולי, ככה גם בערבית, כי רוצים להגיד משהו גדול גדול גדול, אומר לאללה, וזה נכנס גם לסלנג העברי, יפה לאללה, נחמד לאללה וכך הלאה, זה נמצא גם בערבית. אם כן, קצת ביקורת על עצמנו, לא יזיק. הקם להורגך, השכם להורגו. אך נראה שאיש אינו מלמד עוד את ילדינו מי קם להורגנו, וכי יש לקום ולהרוג את המבקש נפשנו, לפני שחרבו תונח על צווארנו. אנו מלמדים את ילדינו לרחם ולהתעלם מהחרב, שכחנו מה יצטרכת דרכנו. יש ללמד וללמוד, כן, ערבית ותרבות אסלאמית. דע את האויב, פירושו גם לדעת את השפה שלו ואת התרבות שלו, ולצערנו הרב, לא רק שהמנהיגים לא יודעים, אלא גם לא מתחשבים בכל הסקירות שהם מקבלים מאנשי משרד החוץ והצבא וכולי, וזה קרה גם ביום הכיפורים לצערי הרב, ויש לי הרבה מה לומר על זה. אני ביקשתי מהרב אוריאל לתת לי להיות אחרון, כי הנושא קצת גדול ואני קצת מעריך, אז תסלחו לי. העולם החילוני בורח מהסיפור האסלאמי, מתעלם ממנו וטומן ראשו בחול, וטוען שאנו בסכסוך לאומי, טריטוריאלי, כלכלי. רק לא סכסוך דתי, והסיבה כי החילוניים, האנשים האלה אינם מסוגלים להתמודד עם התפיסה הדתית המוסלמית. חוץ מהמומחים לא מתעסקים בקוראן, ביסודות הדת, בג'יהאד ובמשפט המוסלמי. מכיוון שאנו חיים בדמוקרטיה עם חירות מחשבתית, מפונקים מאוד, מחפשים נוחות וחפצי חיים, לכן אנו נוטים לעדן את הדברים הקשים היוצאים מפי המנהיגים האלה. הם לא לא, זה סתם, הם לא מתכוונים להשמיע אותנו, זו רק תעמולה פנים ערבית, והתוצאות כן ידועה. והמעמד המשפטי של היהודים בארצות האסלאם, היה אהל זמה, זמה זה בני חסוד, גבו מהם מיסים ואסרו עליהם לרכוב על סוסים, ונדרשו לענוד תג, כן, זה היה עוד הרבה לפני הנאצים וגם הסמל, ובאיראן הם נחשבו לטמאים פיזית, ונאסר על השיעים לשאת יהודיות, בעוד שהסונים, איך אומרים, דוחפים את זה. ואגב, סונה זה שנה, משנה, זה משנת הנביא, ושיעה זה סיעתו של עלי, ועוד הגבלות נוספות. אז אם כן, חמאס, הנה מה שהם אומרים על עצמם, כן, היא תנועה הומנית, המכבדת את זכויות האדם, ומחויבת לסובלנות של האסלאם כלפי דתות אחרות, היא אינה עוינת, אלא במידה שהן עוינות אותה, או מישהו שעומד בדרכה, להכשלת דרכה ולשים לאל את מאמציה. זה הרעיון שלהם. אינשאללה, אם כן, על זה אפשר לכתוב דוקטורט, על אללה באסלאם, והילד התינוק כבר עם חלב אמו, הוא שומע את הביטוי סמאללה עליך, שם אלוהים עליך, כן, זאת אומרת, כן, מה שנקרא אוי ואבוי, לא עלינו וכולי. אינשאללה, אלחמדולillah, ביסמילlah, כן, זה בשם אללה. המילה וואלה, כן, זה בשם אללה. יא אללה, מכיוון שהם אומרים אותו מהר,
בגלל הזירוז, יא אללה, יא אללה, יא אללה, הופך ליאללה, יאללה, יאללה, כמו שינה את המשמעות שלו, אבל בבסיס זה, יא אללה, אני פונה אליך, יא אללה, תן לי כוח לעשות את זה. הנה, עכשיו אני קם, ואני ראיתי גם יהודים ספרדים, שעושים ככה, יא אללה, כן, בצורה כזאת, כן, קמים כדי לבקש סיוע ממנו, כן, וסלמת, אללה יסלמק, לא אלה אילה אללה, וכולי וכולי, ולכן צריך להכיר את אללה, כן, באסלאם, ועל זה יש לימוד ארוך, שאני נתתי רק ראשי הפרקים. ולא רק זה, אלא המוסלים, שימו לב למשחק מילים שלי, הוא מושלם, סמך ושין מתחלפות. זה כאילו, כן, המילה שלום, אבל פה משמעות של שלמות, כן, והאסלאם אין פירושו סלם שלום, אלא דת מושלמת. לכן כל העולם חייב להשלים, השלמה זה כניעה לחוקי הדת, ולהשלים ולהתמסר לחוקי אללה והקוראן, שהוא הספר המושלם באשר הוא חותם את ספרי הקודש, יחד עם מוחמד, שהוא החמוד ביותר והמושלם ביותר. לעומתו, היהודי משתלם, לך לך, יתהלך לפניי, תחקור ותלמד, תתנסה, תטעה ותתקן, כן, וגם אפשר גם לפעמים, כן, לומר דברים קשים כלפי מעלה, כן, תן חיים, תקדם את העולם, ציביליזציה, למעלה מ-20% של יהודים מקבלי פרס נובל, בעוד שיש בסך הכל 10 מתוך כל המוסלמים שהם 1.5 מיליארד, והיהודי אף פעם לא יגיע לשלמות, ותחסרהו מעט מאלוהים, ואין ביקורת עצמית באסלאם, כי הוא כלי לשלמות, אין טוב ורע בפני עצמם, אלא כפי שאללה קבע אותם, הכל נתפס במוחלטות של שחור ולבן. האסלאם מבדיל בין דר אל אסלאם, דירה, בית, לבין דר אל חרב, כן, בין החברה הטובה והצודקת לבין החברה הרעה והטמאה, בין הצדק המוחלט לבין הרוע האולטימטיבי, בין גן עדן לבין הגהנום. ומאחר שהמטרה היא שיעודו של אללה לשלוט בכל העולם, ומאחר שדברו של אללה חייב להיות העליון ביותר, ועקב האוניברסליות של השליחות האסלאמית והחובה להביא את כולם להתאסלם באמצעות שכנוע או בכוח, מחייב האסלאם התחייבות דתית להשיג את העוצמה השלטונית על כל העמים האלה העומדים בפני המוסלמים, להשיג את המטרות האלה. חובה להילחם בהם ולהורגם. אנו מנהלים ג'יהאד כדי לשחרר את האנשים מהעבדות השחורה, הם אומרים, ושואפים להביא אותם אל האור האסלאמי. המוסלמים חייבים להילחם בכופרים, אנחנו כופרים, שימו לב, אנחנו כופרים, כופר בערבית, או עד שיבואו תחת שלטון האסלאם וישלמו את מס הגולגלת שנקראת ג'יזיה, כן, תוך השפלתם. לכן העולם הערבי צהל כשנפלו בנייני התאומים, מכיוון שאז נהרגו אמריקאים נוצרים. והאסלאם מונה כמה סיבות לחובה לחסל את היהודים, כי הם דחו את מוחמד כחותם הנביאים, ולכן הם ראויים לעונש גיהנום וכולי, והם כבר לא מעמד הנבחר, הם נענשו פעמיים בהרס בבתי המקדש שלהם. היהודים זייפו את ספרי הקודש, זאת אומרת, כן, אנחנו זייפנו את זה, והם הקוראן הוא המקור, והספרים שלנו, כן, והם לא מאמינים באותות אללה. אותות אללה זה בעצם אייתולlah, אייתולlah זה אות ומופת מאת אללה, מבטאים את הרוע בהיותם רוצחי הנביאים. עקב חילול השבת והכחשת הניסים של לוחות הברית, הם הפכו לקופים ולחזירים שגורלם אש גיהנום, מתועבים, גרועים מחיות השדה. העכברים הם יהודים שעברו מוטציה, היהודים חיות שדה, נמלים, עכברים מלטאות היו במקור יהודים, והיום הדין, משה, מאיפה הציטוטים האלה? לא שומע? מאיפה הציטוטים בשקופית הזאת? אני לא, אתה נשמע קטוע. מאיפה הציטוטים בשקופית הזו? מה ציטוטים מה? הסעיפים שבמצגת בשקופית הזו, מאיפה זה? מה? זה בחדית'. יש חלק בקוראן
כן, בצורה ככה חלשה יותר, אבל הרבה בחדית' במשנה של הנביא, ושל כל אלה שפרשו, אלה גם חלק מהם גם פירושים גם לקוראן וגם לחדית'. ואת כל זה כמובן הם למדו ממוחמד שגירש וחיסל את היהודים, כן, היה שבט יהודים בשם חייבר, כן, ושדדו אותו, כן, ומעשה אונס והכל, והחייבר הפך להיות סמל לניצחון כביכול, ולזה שלא שומרים על ההתחייבות, על הבריתות, כן, אפשר להפר ברית, והנביא הפר את הברית בחייבר, ומאז חייבר יא יהוד, חרב מוחמד סוף יעוד, עוד ועוד, יחזור הצבא של מוחמד עוד ישוב ועוד יחזור, וזה עד היום אנחנו שומעים את זה. והנה רק שיר אחד קטן, מאדמת ירושלים הזועמת, גרש את הכובש הגוזל, תוציא מביתך את האיש הזה הציוני, כשהוא מושפל, כתוב בדם השוטט מוות לישראל, ובגוף שוטט דם תגרום מוות לישראל. זכרו את חייבר יא יהוד, חיילי מוחמד החלו לחזור. אם כן, אני בטוח שאתם יודעים מה פירוש כולו מכתוב, הכל כתוב, הכל, כן, הגורל, כן, גזירת הגורל, כולו מן אללה, כן, כולו מן אללה. ומותר לספר בדיחה, כן, אפשר לספר בדיחה? טוב, אני אספר אותה. אז מספרים על אדם שיצא לחוץ לארץ, וחזר וראה את אשתו בהיריון, כן, הוא היה שם שנה בחוץ, אומר לה, מה זה? שוהדה, מן וין הדה? אומרת לו, וואלה, כולו מן אללה, ושויה מן עבדאללה. מקווה שהבנתם. שויה זה מעט, כן? הבנתם? טוב, בסדר. אז אם כן, דיברנו על עניין של הוואקף בארץ ישראל, נכבשה בשנת 634, והאסלאם, אם כן, לומד שהכל גזור מראש, אינך יכול לשנות את הגורלך, אין באסלאם השם עד השם, שהוא מידת הרחמים, רק אללה שהוא מידת הדין, ולכן הם מקדשים את ההרג ומשתעבדים לדיקטטור. מילות השהדה, אשהד, אני מעיד, כן, שיש רק אללה, ומוחמד הוא הנביא. ועכשיו צריך לדעת שבמזרח רק החזק שולט, כן, תראו מה קרה עם הכורדים והדרוזים והכל, מה שעשו מהם. והפתגם אומר, אלי מה ביקון דיב זה זאב, זה עם נקודה, זאב, ביאכלו בדיאב. מי שאינו זאב, טורפים אותו הזאבים. והנה דבריו של עבדאללה, מלך סעודיה, כן, סעיד פירושו מאושרים מאוד עם הנפט שלהם. אין לנו כל צורך בדמוקרטיה, אין לנו כל צורך במפלגות. אנו לא צריכים זכויות האדם של המערב, לא זקוקים לחופש הבעה. מה שאנו צריכים באופן מוחלט הוא הקוראן. הוא מבסס את חיינו בשלמות, הוא החקיקה הטובה ביותר בהיסטוריה וכולי. אם כן, הכל זה מתוך עליונות של האסלאם והמוסלמים כמושלמים, לעומת הכופרים שהם הרוע בהתגלמותו. ומכיוון שככה זה האסלאם, אנו צופים, אני כתבתי פה בצורה צנועה אנו, התכוונתי לאני, שבעוד כ-30 שנה האסלאם ישלוט באירופה, ראשי השלטון יהיו מוסלמים. מלחמת עזה חייבת לעורר את ההבנה במערב, שלפיה ישראל משמשת מצודה קדמית במאבק ציוויליזציות, שכבר הגיע לתחומן ועלול לאיים על צביונן. מלחמה זו ומוקדה הטבח המזוויע
ממחישים שמדובר באיום גובר על ערכי היסוד של חברות המערב, וכי מה שהחל בעוטף עלול בהחלט לשוב על עצמו בארצות המערב. ואחד הדברים שצריך לדעת, שהמזרח התיכון התעצב, כן, כמות שהוא בגלל הקווים הישרים של המעצמות, כאשר חילקו לפני כ100 שנה את המזרח, והאלימות במזרח היא כלי הסתרדותי שנוצר על ידי האקלים והגיאוגרפיה, ואני בטוח שאתם מכירים את הדבר הזה. אני רוצה לסיים עם פרשן שמאוד מאוד כדאי לשמוע אותו, תראו אותו, פארסי, אם כן עולה חדש, הוא עשה הרבה למען ישראל ב-8200, אני מנחש שהוא בין אלה שפתחו את המגירות שם בפרס, באיראן, כשהוצאים משם את המסמכים. אז הוא אומר, נרדמנו בשמירה. הוא לא מופתע מהמתקפה האכזרית של חמאס בשבת השחורה. תמיד אמרתי לחברים שלי ולסובבים אותי, שלא יכול להיות שישראל יושבת בקו אפס עם האויב, והוא יכול לחתוך את הגדר ולהיכנס. ידעתי מה הדעות שלהם, ואני יודע שבשם האלוהים שלהם מותר לעשות הכל, לחטוף, לשרוף, לערוף ראשים, לאנוס והכל. לא הופתעתי ממידת האכזריות שלהם. מתקפה, תמיד אמרתי שזה יקרה, כן, רק לא ידעתי מתי. עכשיו הוא מנתח את ראש המוסלמים דרך פרס, דרך איראן. הפרסים הפיצו את משחק השחמט. אחד הפירושים שח, מלך, מת. וכדי לנצח צריך להרוג את המלך. ומדוע איראן לא נפגעה? בשחמט מזיזים את המלך הכי פחות. איראן הם המלך, הערבים משרתים את מטרותיהם, כמו כלים חד פעמיים, משתמשים וזורקים, ובאים אחרים במקומם. שימו לב לעניין של הזמן, במשחק השחמט אין הגבלה של זמן, כי במזרח לזמן אין ערך, אז יש להם סבלנות לרוב, ומי שזמנו בידו ונעזר בסבלנות, סופו לנצח. אם לא ניצחתי אני את ישראל הפעם, בניי או נכדיי ינצחו יום אחד, ואתם יודעים שהם הכינו את המתקפה הזאת ביותר מלפני שנתיים. לא להביא תרבות של סושי באמצע המזרח התיכון שמנגבים בו חומוס, ואני עבדכם מוסיף שבמזרח נוהגים לאכול פלאפל עם פיתה ולא גפילטע פיש, כן, או פיצה, והם כל הזמן איך אומרים, מקריבים את הערבים ואת הדרוזים. והנה קריקטורה, שלום וברכה לשטן הגדול, אהלן לציר הרשע. והנה תראו, אני אסיים עם כמה קריקטורות. כן, רציתי לדבר על העניין של הסולחה, והסולחה, כלומר שלום, השלום זה כמו הודנה פירושו הפסקת אש. השלום במושגים של האסלאם זה הפסקת אש עד שאני אוכל להתגבר, כן, לאזור כוח ולהתגבר על היום. זה לא סלאם. שלום אמיתי נקרא סולחה, כן, מהמילה דרך צלחה. אם כן, רק אם יש סולחה יש שלום אמיתי. ומה שיש עכשיו עם ירדן ומצרים, כן, זה בסך הכל הפסקת אש. ועם האמירויות זה עניין של כלכלה, עניין כלכלי, גרדה, אינטרסים כלכליים ושום דבר אחר לא. ועניין של שקר באמת, אני רציתי גם לדבר עליו, אבל רציתי לומר שמה שחשוב זה לכבוש שטחים מהם. כי הערבי אומר, כן, האדמה והכבוד זה הדבר הכי חשוב שלי. כשהם רואים תמונות כאלה, אז הם יודעים מה המצב שלהם. והנה השבויים, והנה כיכר פלסטין, אתם רואים, כן, והנה הקריקטורות. האמריקאים מגנים את ירי הרקטות לבית ישראל, בעודם יושבים על ערימת גופות, כן, והנה עזה עומדת בשער, כן, והנה איראן מושכת בחבל של הכלב הלבנוני הנובח, כן, הם עושה דברים, והנה האייתולות
כן, גורפים את אנשי חמאס, כן, והנה הטופן נותן מכה חזקה, כן, לכל הזה. כן, אני אסיים בזה שאני הרציתי על זה לפני 40 שנה ויותר לתלמידים שלי, אמרו לי, אוסי, אתה פסימיסט. אמרתי, לא, אני ריאליסט, כי אני שומע ערבית. תודה רבה לכם, חג שמח. חזק וברוך, יישר כוח.